הכנה לשינה. ישראל, היינו ישר אל, היינו כל מה שהוא חושב, הוא שיגיע הכל לאל. ואז אין הוא עולה בשם, משום שהוא לא חושב על עצמו כלום, אלא כל מחשבותיו הם עבור השם. וזה נקרא ארץ ישראל. היינו שיש לו רצון ישר לאל. היינו שאין לו רצונות של אהבה עצמית, אלא של אהבת הזולת. ועל עצמו, היינו שהוא יהנה מהחיים, אין תשוקות. וכל התשוקות הוא בזה שיהיה לו האמצעים להשפיע להשם. אלא כל מה שהוא מזין את הגוף שלו, הוא רק בכדי שיהיו לו כוחות לעסוק ועל מנת להשפיע. מבש א', והיה כי תבוא אל הארץ אשר השם אלוקיך נתן לך.